שקוראים לו בורנו, והם קיבלו כאן פקודה לצמד כל הבתים בכל מיני צבעים. זה מזכיר קצת את לבוקה. זה מצד אחד זה נחמד, מצד שני אני שואלת את עצמי איך זה נראה כאילו בתור עיירה עתיקה. יש פה מלא בדים, בדים, תחרה, דברים. הנה. זה הצד הזה. הרבה מסעדות, חנויות. תראו את הגזטרות האלה. הגג מתיק. תחרות. המון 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 בתים כאלה ואחרים. מניפות, בודות, קריאות, צ'צ'קוס. איפה? כנסייה עתיקה. ככה זה נראה לצד זה. המשפחים. הנה בית שלא צבו, רק את הדלתות. חלונות עץ. נכנסנו לכפר בשם בוגטו, כפר אמיתי, איטלקי. טוב, תכף. רגע. איזה מין בית עם גינה מקסים. כתוב בר. We had a very short time, so we ran all the time. Sorry for this shorts very very fast. מצטערת, פשוט טיול היה מאורגן שהיה לנו מעט מאוד זמן
לראות הרבה מאוד דברים, ופשוט יש כאן פספוסים מבחינת, לא היה זמן להתארגן, כל הזמן רצנו אחרי התוכנית, הזמן לצלם כמו שצריך. הנה מישהו נקי, כנראה מסעדה. זה גם נחר שמה חבר מהמקום. מה אני אגיד לכם כל יום? אנחנו פה. רגע, טוב, ממשיכים קצת הלאה. כולם מצלמים פה. מוגעת או משהו כזה. חיה כרגע צילמה. בלי המדונה אי אפשר. פורטנציות, שפך נחל, בן גלויה יפה. ממשיכים. כאן איזה זה הסיבת, אה? אולי איזה כנסייה? לא יודע. או איזה כנסה. התחם יותר ישן. ושמה. ממשיכים לכיוון ההוא. פעמונים. שם יש כנסייה. כן. רגע. אוי! אוי! ככה גם שומעים. הנה, הגל מסתובב פה. שלא מסתובבתי. נשיתי למעלה. נדע. ופה זה הצד השני. מקום האזורי. פה זה נשיף ככה. ומעל הגב. אפילו ברבורים. איזה כיף, משהו.
חביבי, זה הזמן. איזה יופי של בחורה. תראו את העץ, דודי שותק רגע. נגד את הספק. ככה זה בכיוון הפוך. את המדרגות היום לא ראיתי קודם מהפנה. גם לא האיש עם הכלב. כולם מצלמים, כולם. או, שם נמר לאיש הזה. נמר. נכנסה לתוך ה... שמתחכים, שמים פה מנעול ועוד שקרה על חיבור עוד שינה ויש פה מים עוד שינה גרניום פנס כן, רואים איך שזה עובד חנות מקסימה כל מיני דברים אני קניתי בה חוצה יפה דברים מקסימים יש פה המחלות נורא יפה הנה נתנו לנו 5 דקות לאוטו ארבע לולים ממש בחצר הבית הנה הבית יש להם גם גינת ירק הנה בבעל יד הבית כאן הבית חסה, גם פרחים, בצל, קרובית, מקסים. הם באמת מגדלים את זה לצריכה עצמית. וזהו.